בסדר, תקופת בין המצרים כבר מאחורינו. ועכשיו מתחילה תקופה שנקראת בעולם הישיבות על כל פנים. זה נקרא בין הזמנים. בין הזמנים. בעולם החילוני יש את החופש הגדול. להבדיל אצלנו יש את הדבר הזה שנקרא בין הזמנים. האמת שגם בין הזמנים לא מופיע בשום ספר. כך שלברסלבר אין כל כך מה לגלות על סוד בין הזמנים. כי זה לא מופיע לא בשמות הצדיקים ולא בעלים לתרופה. בשום מקום אחר זה לא מופיע. כי תמיד אין בין זמנים. הזמנים זה אולי מה שהישיבות קבעו את הזמנים. הצד השם יתברך שהוא למעלה מהזמן, אז הזמן רץ ויש לנו כל יום הוא יום, ואין שום יום שהולך לאיבוד. מה שכן נשאר לנו קצת לחזק על הנקודה הזאת, אם אתם יודעים שכתוב שמי אחרי 9 באב, בפרט מ-15 באב, יש את הדבר הזה שכתוב בגמרא, שצריך להתחיל להוסיף בלימוד התורה בלילה. הלילות מתחילות להיות יותר ארוכים, בקיץ הלילות הם מאוד קצרים, ועכשיו הלילות נהיים יותר ויותר ארוכים, וזה זמן להוסיף לימוד התורה בלילה. אז בפשטות, מי שלא רגיל בכמעט חצות, יש את הנקודה שאחרי הערבית, הוא מוסיף בלימוד התורה גם בשעות הלילה, אבל בעיקר הכוונה שאדם הולך לישון מוקדם, והוא קם בחצות הלילה, מתחילים להיות לילות ארוכים. הלילות של החורף קראו להם לילות הזהב, כי ממש לילות ארוכים. אבל יש לנו את הלילות האלה שמתחילות להתארך, ועכשיו זה הזמן לקום בחצות הלילה, להגיד תיקון חצות, להתבודד לפני השם, אם זוכים לצאת ליער. וזה באמת, אולי בשביל זה השם ברך נתן את המתנה ששמה בין הזמנים, שגם כאלה שכל השנה לא כל כך חושבים על מהלך כזה, של לקום בחצות הלילה, יש את ההזדמנות לחטוף את זה. אבל אני רוצה קצת להגיד דיבור אחד, בקשר לנקודה הזאת של חצות, מי אחרי 9 באב, מי אחרי 15 באב, שיש כאן משהו מאוד מאוד פנימי שרב נוסי מסביר. רב נוסי מסביר מה הנקודה של חצות הלילה. איך דוד המלך מבטא את הקימה בחצות הלילה? אז הוא אומר, אזכרה נגינתי בלילה, עם לבבי השיחה ויחפש רוחי. זאת אומרת, הרבינו מסביר תורה נ"ד בליקוטי מהר"ן, שכשאדם קם בחצות הלילה, זה הזמן המסוגל להזכיר את עצמו מהתכלית, להזכיר את עצמו שהוא נשמה יהודית, ושהוא הגיע לעולם בשביל איזה תפקיד, והוא לא סתם חי כאן. זה הזמן הכי מסוגל לזה. שזה כל המושג של ההתבודדות, שאדם מזכיר את עצמו מהתכלית, ומזכיר לעצמו את הנקודות הטובות שלו, ואת הרצונות הטובים שלו, ויחפש רוחי, הוא מחפש את הרוח טובה שיש בקרבו, את הנשמה היהודית שיש בו. זה הזמן שחצות הלילה, שזה השעות הכי מסוגלות של כל היממה. גם באמצע היום, גם בצהריים, אחרי הצהריים, בבוקר, תמיד האדם צריך לחיות עם הזיכרון הזה בתכלית. אבל הזמן הכי מסוגל של הזיכרון, זה בחצות הלילה. עכשיו רב נוסי אומר דבר נפלא. מגיע, עוד מעט מגיע, עוד קצת יותר מחודש, מגיע ראש השנה. איך נקרא ראש השנה בתורה? יום הזיכרון. ככה זה נקרא. הסיום עם הזיכרון הזה, ככה אומרים בתפילה. ראש השנה נקרא יום הזיכרון. יום הזיכרון, כן, להבדיל, זה לא יום הזיכרון הידוע, שלא ידוע, שלא היה ידוע אף פעם. זה יום הזיכרון האמיתי שהתורה קבעה ליום הזיכרון, ששם אנחנו, ביום הזה אנחנו לא זוכרים את החללים שנפלו, אלא מה אנחנו זוכרים? את החללים שנפלו בתוכנו. מה עושים ביום הזיכרון של ראש השנה? זוכרים מה התכלית, כל אחד מזכיר לעצמו, מגיע ראש השנה, עוד לפני זה, באלול, מתחילים להזכיר את עצמו, מה קורה איתו, לעשות חשבון הנפש, האם אני באמת מנצל את החיים שלי, האם אני באמת בכיוון הנכון, איפה אני טועה, איפה אני לא בסדר. זה בעיקרון יום הזיכרון. ואז אנחנו נזכרים לפני השם, והשם דן אותנו, אבל מה ששייך אלינו שאנחנו אמורים לעשות בזמן הזה, זה הזיכרון הזה שדיברנו עליו, להיזכר מהתכלית. וזה בעצם כל העבודה גם של חודש אלול, שמפשפשים במעשים. מה זה אומר מפשפשים במעשים? זה לא הכוונה שנכנסים ללחץ ומתחילים לחיות בלחץ, ואחרי ראש השנה מרפים את הלחץ, ויש שמחת בית השואבה וחוזרים לשגרה. לא צריך להיות לחוץ, וגם לא צריך להרפות מה שקנינו בראש השנה. מה שכן צריך לעשות זה להיזכר. נותנים לך תקופה, הולכת להתחיל שנה חדשה, מסתיימת שנה, הולכים להתחיל עוד שנה, בוא נעשה מאזן, בוא נבדוק את הפנקסים, נעשה ניהול חשבונות. ניהול חשבונות זה לא דווקא זמן של מתח ולחץ, זה זמן של סידור, בוא נעשה סדר. יש לנו כאן חנות, יש לנו כאן עסק, יש לנו חיים, בוא נסדר, איפה אני בסדר, איפה לא, בוא נדבר עם השם יתברך. אז אומר, לכן דווקא בתקופה הזאת, אנחנו רואים שחזל אומרים לנו, מי אחרי 9 באב, בפרט מ-15 באב, אז מתחיל מחדש העניין הזה של לקום בחצות הלילה. כי באמת זה הזמן הכי מתאים לעשות, גם באלול, גם בראש השנה, גם בכל יום ויום אנחנו עושים לעצמנו איזה שעה של ראש השנה, שעה שאנחנו נזכרים מהתכלית, וזה כזה נעימות,
מי שזוכה בפרט בשעה הזאת לצאת חוץ ליישוב, ליער, יש היום הרבה הסעות שעושים את זה, של מישהו שיש לו רכב מעצמו, יכול לצאת לאיזה פינה ביער, ושם לשבת לפני השם, גם אם אין לו איזה דיבורים מרתקים, רק קצת להסתכל על השמיים, להיזכר מה שהעולם הזה משכח מאיתנו כל הזמן. ודווקא עכשיו, בזמן הזה, שאנחנו מתקרבים ליום הזיכרון, זה הזמן הכי מתאים להכניס את הזיכרון הזה בחיי היום-יום. יהיה רצון שנזכה להזכיר את עצמנו באמת את התכלית, ולהתחיל להתחדש בעבודה הנפלאה הזאת של כמעט חצות, ולזכור באמת מאין באנו, לאן אנחנו הולכים.